איש הכובעים, כתבה ריקי זקן. בתוך בית גדול עם חלונות שקופים גבוהים, גר איש נחמד ויש לו תחביב. האיש אוהב להחליף כובעים. כולם יודעים שבלי להגזים יש לו לאיש מיליון כובעים. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל גודל, צבע וצורה. כל בוקר עומד האיש מול חלונות שקופים גבוהים, בואה החוצה, בודק את מזג האוויר, אם נעים, אם סוער, וחובש את הכובע המתאים לו ביותר. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל גודל, צבע וצורה. יצא האיש עם כובע צמר והשמש בחוץ, היום לא סוער. קראנו לו, אי איש נחמד, ראנה, התבלבלת. אך האיש אמר, בבקשה, דברו איתי מחר, כי היום קר לי, קר. יצא האיש ביום סוער עם כובע מצחייה. קראנו לו, אי איש נחמד, ראנה, התבלבלת, השמש היום אחרי הענן. הוא אמר, אצלי היום שמש, היום אני מרגיש מאושר. איזה יופי, מה נעים לפגוש את איש הכובעים, בכל כובע יש לו סיפורים אחרים שאפשר לשמוע עד הלילה אם לא ממהרים. והוא מספר לכל שואל באהבה על מסעו של כל כובע, למה הצורה, למה הצבע. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל צבע, בכל צורה. הוא איש הכובעים, יש לו תחביב, האיש אוהב להחליף כובעים, וזה נחמד, וזה נעים.